שלום, כאן יוסי מפרפקט אופנועים בראשון לציון. רציתי להסביר לכם קודם כל קסדות, איזה קסדות קיימות ומה כדאי לבחור. קסדות שקיימות בשוק הן קסדות המלאות, קסדות פתוחות, קסדות השלושת רבעי וקסדות שמשלבות לשתי עולמות, זה הקסדות הנפתחות. כאשר הקסדה שלושת רבעי היא קסדה ששומרת לנו רק על החלק העליון של הראש, אין לה שום הגנה בחלק הקדמי על הלסת ועל הפנים. הקסדה המלאה היא שומרת לנו על כל מעטפת של הראש, כולל על הפנים ועל הלסת, ומי שרוצה ליהנות משני העולמות זה הקסדה הנפתחת. כאשר במצב נסיעה מומלץ מאוד לרכב איתה במצב של סגורה, כשמגיעים לאיזה מקום, מי שרוצה יכול לפתוח מבלי להוריד את הקסדה ולחזור לרכב בשלום. ואחר שבחרנו איזה קסדה מתאימה לנו ומה אנחנו רוצים, כדאי לדעת כמה דברים. דבר ראשון, איך להתאים את המידה. קסדה צריכה לשבת בקו הגבות, באזור הזה, שהיא לוחצת, לא כואבת מדי ולא רופפת מדי, לחיים, בצורה שתלחץ, בצורה טובה, ולא כואבת כמובן. מה למעשה מבדיל בין הקסדות? אלה שתיים, ניטרו, לייזר. חוץ מהמחיר, חשוב מאוד לדעת שצריך להיות להם תו תקן. קסדות האלה יש תו תקן, מעבר לזה יש קסדות ברמה גבוהה יותר מבחינת איכות חומרים שממנה מורכבת הקסדה, פתחי אוורור, סוגי המשקפים נגד שריטות, נגד עדים, פליטה של אוויר חם, סוגי ריפודים, ריפוד לרכיבה עירונית, רכיבה ספורטיבית ובידוד מרעשים, שעוזר לנו במהלך הרכיבה לרכב בצורה הרבה יותר מרוכזת ונעימה. תודה רבה, עד כאן יוסי מפרפקט אופנועים, אשמח להיות איתכם שוב.